אנחנו משאל עם ערוץ 20, שואלים את העם, לא את הפרשנים, לא את המתווכים, את העם ישירות אליו והפעם. האם אתם תומכים בהחלטה לחסן את תלמידי כיתות א' י' ב' כבר עכשיו בחיסון נגד קורונה? זה טוב, זה רע? מה דעתכם? בואו נשאל כאן תל אביב. משאל עם, מתחילים! ואיך אפשר להכיל תוכנית במשאל עם בלי ציפור? החברה שלי ציפור, מה שלומך? ברוך השם. אני חייב להגיד לך שבסקר האחרון את צדקת. מה? בסקר האחרון שראיתי את צדקת. כן, נכון. מה אמרת לי? לא יודעת, לא זוכרת. אמרתי שזה, שביבי יעלה. זה כל הזמן, בטוח. כן. זה קרה. אין דבר, קודם כל, הוא אדם מיוחד במינו. מי, ביבי? ביבי נתניהו, הבן אדם האחד במינו. קודם כל, הוא דואג לעם, הוא דואג לכולם. הוא מקובל בעולם כולו. עכשיו יש גדעון סער. קודם כל, אני שמעתי אותו בחדשות. הוא לא עשה כלום בחיים שלו. הוא קופץ ממקום למקום והוא לא רוצה כלום. הוא רוצה להיות ממשלה, אבל הוא לא עשה כלום. על מה? בשביל מה? אז גדעון סער לא ילך לו? סליחה? גדעון סער לא יהיה ראש השנה? לא, בחיים לא יהיה. לא יהיה? לא, מה פתאום? אבל אומרים שהוא הדבר הבא. איזה דבר הבא? לא? ביבי נתניהו, ברוך הוא ברוך שמו, הוא נבחר מהקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא בחר בו כמו שאחד. הקדוש ברוך הוא בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ולכן חתמנו, והוא חתם ונשארנו צמודים לעולם ועד. דיבורה, תגידי לי, את בעד, תומכת בהחלטה שצריך לחסן את תלמידי כיתות י' א' י' ב'? לחסן? את הילדים. תראה, אם יש מיותר וחלילה המצב קשה, למה לא? כי זה לא מזיק. אני כבר חסנתי שניהם. את כבר שניהם? ואני מרגישה... את כבר חופשייה. כן, אני מרגישה נהדר. תודה רבה לו. גם תלמידי כיתות א' י' ב' שהם צעירים. תראה, אם הם רוצים, ברצון שלהם כן. בכוח לא. לא בכוח. לא. איך היה החיסון? ציפור עבר טוב? בשלום? ברוך הוא ברוך שמו. ומי הביא את החיסונים? מה? מי הביא את החיסונים? ביבי נתניהו! והקדוש ברוך הוא נתן לו שכל, כן. והוא רץ קדימה. אבל תשמעי, את החיסון. אבל יש גם את חולדאי שרוצה לראות, חולדאי גם עכשיו רוצה לראות ראש העיר. חולדאי. מי זה? מי זה חולדאי? חולדאי, ראש העיר פה. אני לא מכירה אותו. הוא רוצה להיות ראש השנה. צחקתני. תראה, גם, כל אחד רוצה להיות ממשלה, אבל על מה? מה עשית? מה נתת? הוא היה פה ראש עיר, הוא טיפל בעיר. מה יש בעיר? מה יש לך פה בעיר? כלום, שום דבר. הכל הבל הבלים פה, אין שום דבר בתל אביב. אז הוא לא היה ראש השנה הרי חולדאי? עוד לא, עוד לא. הוא צריך אולי מאות בשנים שיהיה. אולי יג לפיד יהיה ראש השנה. למה את צוחקת? כי מאיפה לאיפה? מה? מהג'וקים לפיל? הרי ביבי נתניהו זה פיל, זה גדול, זה מכובד, אוהבים אותו, כל העולם אוהבים אותו, מדינות ערב אוהבים אותו, מי לא? יאיר יאהבו, לאט לאט יתרגלו אליו, יאיר לפיד. כן, גם התינוק, גם הבת שלי רוצה להיות ראש ממשלה, למה לא? לא ילך, את אומרת. לא, לא, זה לא. בוא נגיד רצינים. ביבי נתניהו, הוא נבחר, בחר בו הקדוש ברוך הוא והעם. זה לא מתנה, הוא עבד קשה, הוא רץ, הוא הביא, הוא נתן. מה לא? הכל. שאנשים לא עובדים וזה, הוא פיצה אותם. ואם אלה פחות יותר, אבל הקדוש ברוך הוא שם את הברכה. הברכה מלמעלה ולמטה, והוא יבחר בעזרת השם, בזכות השבוע, שבוע טוב לכל עמו ישראל. ויש הדתיים שהם רוקדים וכל זה... בריאת השם, חתם לנו התורה שלכם, קבלו אותה. והם קצת עושים שגיאות, אבל הקדוש ברוך הוא מוחל. הוא מוחל, ואני מקווה שיהיה טוב, כל העולם יאהבו אותו. אמן. כל האנשים. אמן. אמן ואמן, כן יהיה רצון. תודה. תהיו בריאים כולכם. תודה ציפורה, תודה רבה. נתראה בקרוב. ודש לכולם. תודה. כל הכבוד לציפורה. אני אוהב אותך יותר. ביי, תודה רבה ציפורה. מה שלומך? עוזר להשם כי טוב. אתה, איך קוראים לך? לי קוראים אריה.
אריה, תקשיב, אריה, האם אתה בעד לחסן את כיתות י' א' י' ב' ותומך בהחלטה? אני בעד לחסן את כולם. כולל ילדים? כל עוד שרב קניבסקי אמר להתחסן. גם נוער? גם נוער, גם מבוגרים, גם כולם. י' א' י' ב' הם צעירים. גם י' א' גם י' ב', גם להם מגיע, לא מגיע להם? אולי קצת חכות, קצת אחרי שנחסן פה כל, נראה מה קורה עם הבוגרים. זה אני לא יודע, זה יחליטו כבר כל הגדולים, אני לא יודע. חיים, בעיה שחסנו את כולם ברגע זה. כולם צריכים להתחסן, לפי דעתי, לא? הרב קניבסקי אמר. הרב קניבסקי אמר, זה מה שצריך לעשות. איפה אתה? מה אתה עושה? אתה שליח? אני לא שליח, אני כעיקרון נהג מונית, רק הרדתי לוולט, להביא את הפרנסה הביתה. ברוך השם, כל הכבוד. וזה מצליח לך? ברוך השם. פרנסה מאת השם, זה אנחנו יודעים. ברוך השם, בדיוק. הודו להשם כי טוב. תודה רבה לך, יקירים, מעומק הלב. אמן, אמן, יודע, תצליח. תודה רבה. עצרי, מה שלומך? בסדר חמוד. אתה גם אפגני ואני אפגנית. את אפגנית? כן. מועידים שלום חובי, שלמתי דברות שורי. מה אפגנית, מאיפה, מהרת? ארת, כן. מהרת. מועט. ההורים? לא, לא. ההורים שלי. אז מה המשפחה, תגידי? המשפחה שלי היא עזרה, אבל היינו מולה. מולה. אני מנש, מנשודאיד. אני שואל את אבא שלי. איפה הם גרו? בשפירה, שכונת שפירה, ברבת רבות. גם את. קמינסקי, קמינסקי. אבל אני חזרתי עכשיו לשם. כל הכבוד. מה אתך משטויות? מה שמך בתל אביב? בתל אביב מה שמך? דליה ובחול? בחול הייתי איידלר. איידלו? איידלר. איידלר, אי, זה שם יפה, איידלר. אתה יודע שאני מחול? מרגישים, מריחים אותך. דליה, תקשיבי לי. פרפן. פרפן, וואו, בלגיה. בלגיה. בלגיה, אז יש לך הרבה יהלומים, איפה היהלומים? בכספת. תגידי, דליה, עכשיו החליטו לחסן, ככה אמרו, גם את כיתות י' א' י' ב', את בעד? כן. למה בעד? למה לא? הם צעירים, ילדים, אולי צריך לחכות טיפה. י' א' זה באמת, הם לא צעירים, הם לא צעירים. 16-17? לא, אני בעד. בעד לחסן כולם. כן. מה את עושה בחיים, דליה, עכשיו? אני עכשיו, כלום. סבתא. סבתא? כן. פנסיה? פנסיה. בעלך גם בפנסיה? הוא לא. הוא בבלגיה. יהלומים? יהלומים. שאתם, ואיפה אתם חיים בארץ? אני אמרתי לך, אני חושבת בתל אביב. הייתם בית גדול בתל אביב? כן. עוד, אני אוהבת בלגיה מאוד. אז מה, מאיפה זה הולך? נכדים כבר וכל זה? כן. הרבה? ארבעה. ארבעה? מחוסנים? לא, הם קטנים. חשבתי י' א' ב'. לא, לא. מה, אני נראית לך כל כך? נראיתי 38. נו, אז איך אתה רוצה שיהיה לי ילדים כאלה? זה בגיל 17, אני יודע. הילדים מחוסנים, הילדים התחסנו עכשיו. כן? כן, כן. ברוך השם. ואת גם מחוסנת? אני מחוסנת כבר פעם. פיקס, את כאילו אוכלת ברחוב חופשי. לא מפחד מכלום. צריכה לחכות עוד יומיים. דליה, את נהדרת, אני מודה לך מעומק הלב. דיברת יפה, דיברת יפה. אתה חמוד וגאווה לעדה. גאווה לעדה של האפגנים. של האפגנים. תודה רבה. להתראות, דליה, כל הכבוד. תגיד לי, אתה בעד, עכשיו החליטו שרוצים לחסן גם בכיתות י' א' י' ב', אתה תומך בהחלטה הזאת לחסן את החבר'ה הצעירים? כן. למה? צ'י, למה? למה כ... מה זה יותר פתוח, יותר טוב. אבל הם צעירים, י' א' י' ב', גם לחסן גם אותם? עכשיו? כן. זה... ילדים יותר מקבלים בעיות ומחלות ודברים כאלה. עכשיו אתה חושב כאין מחלה, אין זה, אין זה, אבל זה אחרי כמה זמן רואי כי ילדים יותר גרוע. אז לחסן? כן. אפשר גברתי, שאלה גם... רגע, מה את אומרת לך? איך קוראים לך? מיכל. מיכל, מה קורה? מותק, אני צברית. במקרה הכרתי אותו, הוא פרסי. את לא פרסייה. אני כן פרסייה. כן, מה את מלצת? אני פה. אבל בהתנהגות את פרסייה. בהכל פרסייה. שומד אותך על זה כאלה הכסף. עזה, קורן בסבזי, גונדי, הכל. תגידי לי רגע, מה את אומרת? את בעד לחסן י' א' ב' את החבר'ה התלמידים? את הנכדים שלי לא הייתי נותנת להם להתחסן, אני מפחדת. תגידי, למה את לא רוצה לחסן אותם? אני פוחדת שזה עוד לא בטוח, לא עשו ניסיונות, לא עשו על ילדים ניסיונות. מה, פתאום באים להזריק להם חיסון? אז י' א' את לא בעד. אני חושבת שאנחנו לוקחים אותם לניסיון, זה פחד. את לא בעד. אני לא. בעלך בעד? אני עשיתי. לא, אבל ילדים קטנים, י' א' י' ב'. לא. אבל בעלך בעד. הוא בעד. הוא אמר בעד. הוא לא מבין, אני מבינה יותר. למה אתם לא מדברים ביניכם? למה את לא משכנעת אותו? מה יש לך לשכנע אותו? הוא אומר לא, אז לא. את אומרת כן, אז כן. אז כן, אני אומרת לא לחסן. בפרסית יש את הבדרך הזה, נקרא צ'ורט שצ'ו אינמזד בזי. מה זה אומר? זה בקורדית. צ'ורט שצ'ו אינמזד בזי. נומזד בזי, מה זה נומזד בזי? נומזד בזי, אני לבני... בזי, זה לשחק באירוסים. לפני החתונה יש אירוסים. אז נומזד. אם אתה עושה בלגן,
יהיה יותר גרוע. נמזד ואזי. הולך לבית סוהר. חס ושלום. תודה רבה לכם, כל הכבוד. אתה. רק תגיד בגדעון. כן. שמך בישראל? נועם. נועם. עד כמה את? 19. האם את בעד לחסן ילדים י"א י"ב? עכשיו יש החלטה שגם כיתות י"א י"ב התחסנו. את תומכת בהחלטה הזו? תומכת. תסבירי את זה למקיא ותפרטי. בגלל שהם נפגשים בבית ספר, קבוצת הרבה של ילדים, צריך שיהיה חיסונים, שלא ידבקו, לא ידביקו. את בעד שיהיה חיסונים לכולם? את התחסנת כבר? לא. למה? אני בת 19. יש לך עוד זמן. יש. תרצי, תלכי, תגידי, נכון? כן. יפה, תראית בבריאה ושמעת, תודה רבה, כל הכבוד. עצור, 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 אל תלך, איך קוראים לך? שרון. שרון, תקשיב, יש החלטה לחסן את כיתות י"א י"ב, אתה בעד או נגד? בעד. תסביר את הנמק ותפרט. לא יודע להסביר. אתה אומר לי בעד, תגיד למה בעד. בעד, אני בעד, אבל אני לא יודע להסביר. מה זה אתה בעד, לא יודע להסביר? מה המקור של הבעד? לחסן את כולם, בקיצור. למה? שילך הקורונה הזה. זה יעזור אם יחסו גם את החבר'ה הצעירים? בטח. זה לא מוקדם מדי? זה לא בדקו את זה עוד? לא מוקדם. כן? לא מוקדם. להרביץ לכולם? בדיוק. אתה כבר מחוסן, צדיק? אני עוד לא. מה קרה? למה? אני בזמנו אין לי קורונה, אין לי זה, אפילו אני לא צריך, אני הייתי 5 חודשים בבית, אחרי זה התחלתי לעבוד, אני עובד עכשיו כקופאי. מה זה קשור לקורונה? אני בריא. גם אני בריא, אבל צריך להתחסן. לא, שכולם יחסנו. אתה שולח את החבר'ה הצעירים, אתה עצמך לא מתחסן. בסדר, יכול להיות שאני אהיה האחרון. אתה האחרון. אבל י"א י"ב ראשונים. שיהיו. הילדים ראשונים לפניך. למה? למה? גם הצעירים, גם הזקנים, כולם ביחד. אתה בעצמך לא הולך. אני אלך, אחרי זה. למה אחרי זה? שיש זמן, אני אלך. מה, אל תגיד, יש לך זמן. מה, אין לך זמן? מה, אתה ראש ממשלה, אין לך זמן? אין זמן. יש לך זמן. מה אתה עושה בחיים כל היום? אני עובד מ-10 בבוקר עד 4-5 קופאי. מה, קופאי? ושאר הימים בבית. למה אתה לא צריך לחסן ב-9 בבוקר? ב-9 בבוקר אני כבר הולך לכיוון העבודה. רבותיי, קודם כל פרסומות, ואחרי זה נדבר עם עוד אנשים, ונראה מה מצבם, האם הם בעד לחסן כיתות י"א י"ב, או אומרים לא לחסן את הצעירים י"א י"ב, תומכים בהחלטה נגדה, נדבר איתם אחרי הפרסומות, בסוף נתן לכם ציון משוקלל, סופי, מה כאן בתל אביב חושבים, בעד חסונים לצעירים, או נגד, פרסומות, ומיד חוזרים. חזרת לנו ערוץ 20, משאל עם, אנחנו שואלים את העם ולא את המתווכים, שלום אסתר, מה שלומך? ברוך השם. עכשיו החליטו לחסן את כיתות י"א י"ב, את בעד או נגד? בעד, למה לא? תסבירי את הנמקי ותפרטי. שהם ילכו ללמוד, יש להם בגרויות. זה לא צעירים מדי, לא בדקו על הצעירים זה עובד החיסון הזה. עלינו בדקו? אבל את יודעת, בכל זאת, אנשים מרמת סיכון גבוהה יותר. חבר'ה צעירים, גם צריך לחסן אותם לדעתך? אני לא יודעת, אני גם מתלבטת, האמת שאני לא יודעת. אמרתי קודם כן, מה עכשיו? אני חושבת שכן, אבל אני לא יודעת. אז כן או לא? אסתר, תגידי לי כן או לא, אני צריך לדעת תשובה. אני יודעת. אם זה מועיל, כן. תגידי לי, את רוצה לחסנו או לא? זה כן או לא? אין פה, לא? את שואלת לי שאלה, אני שואלת לך שאלה, תן לי תשובה. כן. לחסן. וזה לא מסוכן לחסן, אחרים חבר'ה צעירים, יודעת, מה, אנחנו יודעים מה יהיה להם לחבר'ה, גם ככה לא נדבקים, מה יהיה? אין לי מושג. למה אמרת לי כן? אתה אומר שמסוכן, אני לא יודעת. אתה אין עכשיו ילד בן י"א, בוא יש לך בן, בוא נאמר, ילד בכיתה בר. אין לי, אני ילדים שכולם נשואים. בוא נאמר, היו עכשיו ילדים קטנים ב-17. היית שולחת אותם להתחסן או לא? יש לי ילדים שהם גם כן זה, הם מפחדים להתחסן עדיין. את רואה? חושבים שאולי זה פוגע בפוריות, אני יודעת. בני 17, את מוכנה שיהיה, זה עוד יותר פוריות. נכון, הילדים שלך כבר עשו איזה משהו פעם אחת, הם עוד לא התחתנו אפילו החבר'ה. עוד לא התחתנו, 2 עוד לא נשואים. כן? למה הם מחכים, אסתר? למה הם מחכים? בן כמה הם? אחד בן 38, הוא רוצה להתחתן, אבל בגלל... הוא בן 38 והוא עדיין לא התחתן, אסתר? אתה רואה, הבת שלי בת 33. וגם לא התחתנה? מה קרה? לא יודעת, זה דור אחר, זה לא דור שלנו. אנחנו התחתנו צעירים. הם התחסנו, החבר'ה שלך? רק זה שעומד להתחתן, הוא יתחסן. חבר'ה, מה קורה? מה העניינים, חברים? מה קורה? בסדר גמור, תודה רבה. מה? קודם כל, כי גדלתי עליך. אני עליך גם. גדלת עליי גם? איזה יופי. תגידי, שאלה קטנה, אני יכול לשאול אתכם? כן.
מה שמך? צחי. צחי, מה דעתך? רוצים עכשיו לחסן את כיתות י' י' ב', אתה בעד או נגד? שחסנו את מי שרוצה להתחסן. ומי שצריך, שיחסנו. גם את הקטנים שעוד לא יודעים מה, את החבר'ה הצעירים? את הקטנים לא הייתי מחסן עדיין. זה עוד לא נכון? אני לא, אבל אני, מה אני יודע? אני שואל אותך, אני שואל אותך, לא את ביבי. אני לא הייתי. שמך? רועי. רועי, רוצים לחסן את י"א ו-ב', אתה בעד או נגד? נגד. תסביר, תנמק ותפרט. אני חושב שכאילו, כל מה שעשו לחיסון הזה, יודעים עד רק עד גיל 18. אז כדאי לא לחסן את הצעירים. כן, אם לא יודעים ולא עשו את זה שום ניסויים. ועלינו יודעים, עלינו גם לא יודעים הרבה. לא, עשו 40 אלף. אפשר להגיד שיש קצת מידע. וגם זה RNA, אז זה לא כזה מסוכן. טוב, מה שלומך? איך הם שמחה בישראל? יהודה. יהודה, גדלתי עליך, יהודה. גם אני עליך, יהודה. יהודה, מה אתה אומר? אתה בעד לחסן את י"א ו-ב'? כן, שחסנו את כולם, למה לא? הוא אומר אבל שהוא... הוא אומר, עוד לא ניסינו, לא בדקנו, זה אולי קצת, זה קצת בסיכון. אז נעמוד כולם ביחד, אם זה לא יעבוד, אתה יודע. לא, אתה יודע, אנשים רוצים לחיות. העיקר שנהיה ביחד. זאת אומרת, כולם, כלל ישראל. ישראל חברים. אז אם החלטנו, אז כולם ביחד. עד הסוף. הבנתי, למה הוא מצלם ולא אומר, איך אומר לך? שמך? אני תומר. תומר, מה אתה אומר? לחסן את י"א ו-ב' או להתאפק עם זה קצת? אני אומר שאפשר לחסן אותם, שכולם נהיה בריאים, סך הכל. אבל גם את החבר'ה הצעירים שעוד לא כל כך בדקנו את העסק? מבחינתי אני לא יודע הרבה כדי להגיד על זה. אבל אתה מבחינת שעושים כבר למישהו שיעשו כבר לכולם? כן. גם לילדים? כן, לחסן את כולם בסוף. בסוף? כן. ה-18, 19, 17, 18 יהיו בסוף? אני לא אחראי לחלק את הסדר. אבל אתה אומר ש... סך הכל שכולם יהיו מחוסנים, סך הכל. כולל כולם. מה, אתם פה מצלמים אתכם, אז מה אתם אוכלים? אנחנו אוכלים פיתה טבעונית עם בשר. מי שאוכל טבעוני, אוכל טבעוני. מי שאוכל עם בשר, אוכל עם בשר. מי שאוכל פיתה, אוכל פיתה. לא צריך להתחסן מי שאוכל טבעוני, נכון? לא, לא. אם אתם אוכלים טבעוני, אתה לא צריך להתחסן. אתה התחסנת? אני מחכה בתור. ואתה התחסנת? יש לי תור לרביעי, נשמה. ומה איתכם? התחסנתם? אני מחכה לתור גם. הולכים לתור, מה זה? ואתה התחסנת? אתה נראה לי לא כל כך רוצה להתחסן, תגיד את האמת. אני לא יודע אם לא רוצה להתחסן. אתה לא רץ להתחסן. אני לא רץ. תנמק, תסביר ותנמק. אני אומר, אם מישהו מרגיש שהוא רוצה יותר להתחסן, אני אתן את תורי, הכל בסדר. אני ברגוע עם זה, לא לחוץ בכלל. כאילו... תורי? תורי. אורי, את האור שלו, את האור, את האור. אורי אני גם אתן. אבל אתה אישית לא כך לחוץ הזה, אה? לא. מה, אתה עושה שלך איזה סוד שאתה מה שומר את זה? אני צעיר, אני בריא, אין לי שום סיבה לפחד מזה. אגיד לך כל מיני הפרופסור... קודם כל אנשים שבאמת צריכים את זה. הפרופסור אגיד לך כל הכל, כשגם צעירים וטבריים קרה להם אסון וזה הפיל אותם. כן, אבל זה אחוזים מאוד מאוד, גם אני יכול ללכת פה וקורקינט ידרוס אותי ואני אמות, הכל יכול לקרות. סיכויים קלושים וחבל הזמן. אני קודם כל רוצה שההורים שלי התחסנו ודאגתי לזה ועזרתי להם להתקבל, אבל אני ספציפית לא. טוב, בבקשה, מה שלומך? בסדר גמור. שמח בישראל. יובל. יובל, אני אוהב את השם הזה, תקשיבי. את בעד שיתחסנו גם ילדים י"א ו-ב' בחיסון הזה? לא, אני בעד שלא יעשו את הדבר הנורא הזה ושיפסיקו להאמין לכל החרטא שמאכילים אותנו. עד כדי כך. עד כדי כך. למה? כי זה שקר. עובד, אה? אני לא יודעת, עליי זה לא... אין קורונה? אני לא יודעת מה הסיפור ומה המשחק שמשחקים איתנו, אבל... את לא מתחסנת? אני לא אתחסנת שיגידו לי חמודה, את לא נכנסת לכאן ולכאן. אני לא אעשה את זה, לדעתי. למה? כי מה מפחיד אותך שמה יקרה? אני לא יודעת מה האינטרס ומה הכוונות שמכניסים לנו בחיסון הזה, אבל אני לא רואה את עצמי מכניסה את הדבר הזה שאין לי מושג בידיעה מה שמים לי בגוף. אז אני לא... בדקו את זה, RNA, חול, זה, אמריקה. וסבבה. זה חדשות, זה מצלמים ומראים לנו, זה קופסה שמשדרים לנו כל מיני דברים. לא, לא, זה לא מהנדס אותך, זה לא משפיע עלייך, זה אינדוס תודעתי, את אומרת. בדיוק, זה לא מרגש אותי, כאילו עד שאני לא אגיע לאיזה מצב קיצון, שבאמת יהיה פה איזה אפוקליפסה וטוב ובואו, אני לא אעשה את הדבר הזה. וזה לא מפחיד אותי. לא מפחיד אותך, להיות חולה. מי שמאמין לא מפחד. את מאמינה. אני מאמינה, ברוך השם. בלבלת אותי. כן. כל הכבוד, אז טוב, אז את אומרת, לא בעד החיסון, בסדר גמור, תודה רבה. מה שלומך יקירי? מצוין. שמך בישראל? אופיר. אופיר, תקשיב, אתה בעד לחסן את כיתות י"א י"ב? מי שאפשר לחסן, נחסן אותו, למה לא? לא, אבל צעירים, אתה יודע, אומרים, עוד לא בדקו על הצעירים וכולי. מה זה קשור, יש כל כך הרבה חיסונים. תחסן, כל מי שרוצה להתחסן, שיתחסן, מי שלא רוצה, שלא יתחסן. זה ישפיע עליהם לא טוב, על החבר'ה הצעירים, אתה יודע, אולי זה לא... זה הכוונה. אני התחסנתי, עשיתי את החיסון הראשון. ואיך? ביום הראשון טיפה כואב, היד, ואחרי זה הכל בסדר. פגז. כן, מצוין. מרגיש טוב. כן, גנב. אתה מחלטך לחסן את כולם. אני מבחינתי מצוין, כמה שיותר, יותר טוב. שנצא מהדבר הזה, אה? וואי, הלוואי, די, חלס, השתגענו. מה אתה עושה בחיים? יש לי חנויות דלתות בירושלים. זה עובד עכשיו בתקופה הזאת? כרגע שלושה חנויות, שלושתם סגורות. לא טוב. מתפללים לטוב.
ברגע שיפתח, אתה כבר מת כבר לצאת החוצה, שנוכל לפתוח את החנויות. מת לעבוד, מת לכנס את השגרה, לצאת, להתחיל לעשות מה שאנחנו באמת אוהבים לעשות. כבר שנה אתה לא עושה מה שאתה אוהב לעשות? אנחנו עובדים, אבל בחצי קלאץ', לא כמו שהיה לפני. באסה. באסה, באסה. יש לך ילדים יהודה אלף את בית? לא, קטנים. ואתם לא לחסן בינתיים, נכון? לא היית לחסן אותם בינתיים. לא, הקטן שלי בן 11, יש לי ילד אחד, אז... אתה שומר עליו? הוא שומר גם על עצמו. אותו לא מחסנים? לא, עדיין לא, אבל אם יהיה אפשר, אני גם בעד. כן? 11? כן, גם בעד. טוב, בסדר, אתה אומר שכל מי שאפשר לחסן, שיחסנו. נכון, אם יש חיסונים, השוק דורש את זה, קבל את זה. מעולה, יקירי, תודה רבה. מה שלומך, איך קוראים לך? הוא נבהל, אוי ואבוי, הוא נבהל. איזה דבר זה. סליחה, אדוני, אפשר שאלה קטנה? מה שמך? יעקב ברקוביץ', מה? לא, שאלה קטנה. עכשיו החליטו לחסן... אתה צודק, החליטו עכשיו לחסן את כיתות י' א' י' ב', אתה בעד או נגד? אז היא בטלוויזיה עכשיו? זה טלוויזיה צדדית. אני בעד, כן. לחסן את כולם? כן, למה לא? למה? למה לא? בכל זאת, ילדים קטנים, י' א' י' ב', עוד לא פתקו את זה על הגילאים האלה. תקשיב, ישראל היא בניסוי קליני כרגע. ולכן חשוב שכל האוכלוסייה תתחסן, וברגע שהילדים האלה הם כנראה סופר ספרדרים, למרות שהם פחות מדבקים. אני חושב שזה כן כדאי. זה כמו, אתה כאילו לוקח אותם כמו איזה מחברים למעבדה, שרוצים לעשות ניסויים. אנחנו בניסוי קליני עולמי, בשביל זה קיבלנו גם את החיסונים בצורה מהר, בצורה כל כך מהירה, לא קשור לפוליטיקה. זה טוב או לא טוב? זה לא רע. לא רע, בפירוש, זאת אומרת... להיות אנשי... אחברי ניסיון? הניסוי הקליני כבר בוצע. יש תוצאות. זה שעכשיו כל העולם בפנדמיה, אנחנו רואים את המצב. האם נצא מוקדם וזה יעזור לנו? אני לא יודע. מה שאני כן יודע הוא, זה שבהחלט יש ניסיון הגון פה, לפחות לפתור את הבעיה, אם לא בצורת סגרים, לפתור את זה בצורה של חיסונים. אז הנושא של הסגרים נכשל לחלוטין פה במדינה. אנחנו רואים את זה, אנחנו מדינה יחידה עם סגר שלישי ואין לזה סוף. רק החיסונים זה התקווה? לא. מה התקווה? התקווה היא כרגע זה חיסונים כולל סגר. אני אגיד לך למה, מאחר שאנחנו לא יודעים באמת את האפקטים של המוטציות. לא נעשה שום ניסוי קליני על המוטציות. ברגע שהמוטציות האלה ייכנסו, מה האפקט שלהם, כמה החיסון, כמה הנוגדנים האלה משפרים, אנחנו לא יודעים. לא יודעים, ובשביל זה זה נעלם גדול. מה תפקידך, מה אתה עוסק, מה פרנסתך? אני מתעסק עם פארמה, אז אני טיפה מבין בנושא הזה. אתה עוסק במה, בתרופות? בתרופות, כן. אתה מכיר את העסק? קצת, כן. אז החיסון, לדעתך, יכול להוציא אותנו מהברוך הזה? אני חושב שכן. כן? תקשיב, אם אתה מסתכל על השפעת הספרדית שהיה בתחילת המאה הקודמת, בסופו של דבר החיסון נדע פתר את הבעיה. נכון שנהרגו 50 מיליון, או בין 20 ל-50 מיליון, במקרה הזה אין מה לדאוג, הקורונה לא תחסל את האנושות. אבל אנחנו רוצים, הבעיה היא יותר כלכלית, היא יותר חברתית. יש פה כל מיני אלמנטים שגורמים לנו, אני מדבר לכלל העולם כרגע להתקע. כדי לצאת מזה מהר, אין דרך אחרת. לחסן את כולם כמה שיותר מהר. כמה שיותר מהר, נכון. את כולם. כולם. כל השמועות. כדי לעצור את שרשרת ההדבקה, אין מה לעשות. כל השמועות על שזה פוגע בפריון ומחלות אוטואימוניות. בוא במייסס. בוא במייסס, אה? לא רציני. אין שום סיבה. ה-RNA לא מגיע לחומר התורשתי, הוא כבר, מה שנקרא, מאחורי החומר התורשתי. הוא מגיע מקסימום לייצור חלבונים. עכשיו, אם באמת מייצר חלבונים, כמה מייצר, שאלה פתוחה. אבל זה לא בעיה. גם זה מה שאמרתי לבת שלי, וגם הבת שלי התחצנה. אין פה שום, כל השמועות על פריון, על מחלות אוטואימוניות, על צרות, זה קשקושי, כלום. תראה, במספרים גדולים, בחוק המספרים הגדולים, תמיד יקרו תופעות חריגות. בגדול. אני מדבר בגדול, אם אתה מסתכל על המרכז, על החציון, לא יקרה שום דבר. בשוליים יש כל מיני תופעות. כל מיני תופעות, כל מיני סיפורים, כל מיני ריאקציות, ככה זה. זה מכל האנשים... שמתעסקים עם חוסר ידע, נמשכים גם לכל מיני תיאוריות קונספירציה. אתה רוצה ללכת לכל תיאוריות קונספירציה, אתה לא צריך את האמת. אתה יכול לספר מה שאתה רוצה. אין שום גם מידע מהתיאוריות הקונספירציה, זה הכל סיפורי פוגי. אני מודה לך מעומק הלב.
נתת תשובה מפורטת ויפה. תודה לך. טוב, קיבלנו פה מידע על המון דברים כאן בתל אביב, שאלנו אם הם בעד או נגד החיסונים לילדים בני 17, 18, 16, 17, י"א, י"ב, שאלנו, חלק אמרו כך, חלק אמרו אחרת, קיבלנו כל מיני תשובות, נעשה עכשיו שקלול של כל התוצאות שקיבלנו, וניתן לכם עוד מהתוצאה הסופית, האם תל אביב בעד לחסן את כיתות י' א' ב', או שמה לא, כמה בעד, כמה נגד, כמה שניות, ומיד חוזרים. אנחנו כאן שקללנו עבורכם את כל התוצאות ששאלנו, היום שאלנו את כולם, האם הם בעד לחסן את כיתות י' א' ב' יחד עם כל המתחסנים, זה מוקדם, אולי זה מסוכן, אולי לא בדקו, וכולם ענו, חלק כך, חלקם ענו כך, חלקם ענו אחרת, שחישבנו, שקללנו, והנה התוצאה הסופית, מה חושבים כאן בתל אביב לגבי הנושא הזה של החיסונים לכיתות י' א' ב', והתוצאה היא סופית כזאת, שימו לב, 80%, לא פחות ולא יותר, 80% זה רוב כמעט מוחלט, 80% חושבים שאכן צריך לחסן גם את כיתות י' א' ב' התיכוניסטים, לחסן אותם בפירוש. 80% בעד זה, כך זה התוצאה. תודה רבה לכם שהייתם איתנו, מחר משאלם חדש, מקום חדש, שאלות חדשות, תהיו תמיד איתנו 6:30 משאלם, להתראות, תודה רבה.